ברו של טיבו קורטואה. התעוררתי היום בבוקר ונחנקתי בקומה שנייה. השאירו אותי מאחור ולעזאזל עם טובעת האונייה. לא רק שמכרו אותי, גם רוצים שאשתוק וייצר עבודה בזמן. אין עבודה! אין שפה! קשה! כולם הזהירו אותי, אל תהיה שמשון הגיבור ואל תסתכסך עם אמן. שיפסיקו להלך על היעימים עם חוזים והשעיות, זה שווה ללמפה. אין סיכוי שיאבד את זה ולו לרגע, אני טוטלי סחי ולא צריך סטמפה. הפסח בנאחר היה קצת מסריח, אבל מה זה קשר? יש לכם מצה עם עגבניה! שטויות, חייכו, הכל לטובה. וגם אם לא, תמיד יזכרו למטה הישר. אבל הבית בינתיים מבסוט לי על הידיים כל עוד לא הדשדש במקום. אז תרשמו את הנוסחה להצלחה. יציאה פעם ב מספיקה כדי לחמוק מבינוניות דוט קום. No puedes dar aquí, mejor, porque me han dicho que no podemos salir. Ya, hombre. De inocente, inocente. ¿Qué coño? Enhorabuena. Gracias.